האדם, כתוב בתורה, כי האדם עץ השדה, לבוא בבניך במצור, הפשט של הפסוק, וכי, בלשון תמיהה, וכי העץ השדה זה אדם שיכול להזיק לך, למה אתה כורת אותו? למה אתה מוריד אותו? זה הפשט. אבל אנחנו לומדים מכאן, כי העץ השדה דומה לאדם. עץ השדה, כל עץ ועץ, הוא כשהוא קטן הוא יכול להיות עקום אם תעמידו על ידו עוד עץ ישר הוא יגדל ישר כל עץ ועץ אם אתה תדלו לגדול כמו פרא זה יהיה כמו ולא עצבו אביו מימיו לאמור מדוע ככה עשית ויצא מזה אבשלום אם אתה לא תגזום את העץ לא תיתן מוסר לבן לצעק עליו תוכיח אותו מה יצא לך? זה גידול פרא צריך לגזום את העץ, לאשר אותו, לשדר אותו, אז זה לך פירות טובים. ואם אתה עשית את זה, עמדת על הדו עץ ישר וגזמת אותו, אבל אתה לא השקיע אותו מים. אין מים אלא תורה, לא לתת לו לא מים. הוא התייבש. צריך מים. ולפעמים יש מים ויש מים, יש מים שמזיקים. יש מים שהם כולכלכים, יש מים עם דכלוך ויש מים שהם נותנים כוח לעץ לגדול יפה, להיות יפה פרי תואר. אז זה האדם נפשל לעץ. אתה צריך בקטנותך לרב שלמות אותך, לחנך אותך ולחזיר אותך, שזה גדול ישר. ואתה צריך לקבל מוסר מאבא. וגם כן צריך לגדול על מים, כלומר על מים של תורה, לגדול ולתמוך על מים של תורה, זה חשוד וזה כל, וזה כל המעלה. ועץ, השורשים שלו למטה, והוא הולך וגדל למעלה. וכתוב צדיק כתמר יפרח. האדם תמיד צריך לשאוף לעלות למעלה, להגיע לדרגה גבוהה. מתי יגיעו מעשי אבותי אברהם ויצחק? להגיע לדרגה גבוהה. אם אדם שואף להגיע לדרגה גבוהה ומגיע לדרגה פחות גבוהה גם כן טוב עצם השאיפה זה דבר אה, חשוב מאוד וכמו שאדם חייב לעשר את הפירות גם אדם חייב לעשר את זמנו שישקדיש מזמנו לשבת ללמוד תורה קבעת עתים לתורה דבר חשוב מאוד ולפחות מעכשיו עד ט"ו בשבט איך אמר ספר החרדים מכאן לפי כך למדנו שחייב אדם ללמוד הלכות תרומות ומעשרות אז לפחות מעכשיו עד היום בשבט לפחות אדם ילמד הלכות תרומות ומעשרות הלכות הלכות עורלה וממנה אדם לומד הלכות תרומות ומעשרות ואת כל העורלה אז המלאך שנברא מונע ממנו לעשות את הדברים האלה כולם